שלום כולם, כאן ניה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-28 בפברואר ל-7 במרץ 2021. כאן אני מדברת על מה שקורה בשמיים ומשפיע על כולנו, בני ובנות כל המזלות. לפני שאני מתחילה אני אזכיר, אני עדיין ב-30% קורונה של הנחה מיוחדת שהולכת להסתיים בקרוב, כל הייעוצים, כל הקריאות וכל השיעורים והקורסים ב-30% הנחה, אפשר לנצל את זה. אז איזה אנרגיה יש לנו בשבוע? אנחנו יוצאים מירח מלא מאוד עוצמתי באריה, שעשה פורמציה שנקראת יוד, עצב אלוהים בשמיים, שיכולה להביא הרבה מאוד זיכוך, הרבה מאוד עבודה על כאבים, והרבה מאוד עבודה על ריפוי של משקל שאנחנו סוחבות עלינו כבר הרבה זמן, ואיזשהו צורך בהזדקחות, איזשהו צורך בהתחדשות, בהליכה קדימה, אחרי השלה של אור ישן. אז אמן ואמן שזה יהיה כך עבור כולנו בחיינו. ואנחנו נכנסים אל, יש לנו בעצם את הירח המלא הזה ביום שישי ויום שבת, ואז ביום ראשון, פורים, עדיין יש לנו משולש אדמה גדול בשמיים בין הירח לפלוטו למאדים. משולשי אדמה גדולים הם נהדרים להשרשה, הם נהדרים לביסוס של דברים, הם נהדרים להעמקת היכולות והיציבות. וכשזה קורה בין הירח ומאדים ופלוטו, מדובר פה על איכות רגשית, על העוצמה הרגשית שלנו שמקנה לנו את היכולת לפעול, את תחושת המסוגלות האישית שלנו, את הביטחון שלנו בעצמנו, את הידיעה שלנו שאנחנו הם יכולים להתגבר על האתגרים הניצבים בפנינו. אז זה יום טוב באמת כדי להשתית יותר טוב את התחושה והידיעה שאנו מסוגלות ומסוגלים בחיינו על ידי מעשים, על ידי מעשים בשטח. היום עצמו, יום ראשון, ה-28, מתחיל בצורה קצת ליטרגית, קצת שכחנית, לא לקעוס על עצמכם אם אתם קצת חסי אנרגיה, זה ילך, האנרגיה תלך ותתחזק מאמצע יום ראשון ותמשיך גם ביום שני, שנראה טוב בשמיים. יום שלישי השני לחודש, יום שצריך לשים לב בו יותר, לא להיכנס לדרמות רגשיות שאינם לצורך. יום רביעי השלישי לחודש, מרס נכנס למזל תאומים. מרס בתאומים הוא פחות החלטי, הפעולות שלנו זוכות לעדכון עם מידע חדש שמשפיע עליהם, אבל יכול ליצור פחות תנועה קדימה ויותר מחקר בתקופה של אפילו כמעט חודשיים הקרובים. יש T-square בשמיים באותו יום. יום רביעי בעצמו, הירח עושה מה שנקרא זווית של T-square יחד עם אורנוס ושבתאי. אנחנו יכולים להרגיש יותר צורך לשנות את הדברים ברמת הממשל, ברמת השיטה. זה זמן שבו הפגנות יכולות להתגלע בעוצמה מחודשת. זה זמן שהנחיצות לשנות דברים ברמה המערכתית גוברת. תוסיפו לזה שבאותו יום ונוס, כוכב מערכות היחסים והדרך שבה אנחנו מפיקות ערך בחיים, נמצא במשושל האורנוס, שכוכב ההתחדשות וההליכה קדימה והמרד. זה באמת זמן שאנחנו יכולים לחדש, גם באיך שאנחנו מרוויחים ומרוויחות ערך וכסף בחיים שלנו, גם לשנות את הערך העצמי שלנו, את איך שאנחנו מתייחסים אל עצמנו. לעשות שם חידושים ועדכונים, ללכת קדימה, לטעום מהחדש, גם לפגוש אנשים חדשים וגם לקדם קשרים קיימים. אז מה שאני מבקש מכם זה תהיו גמישים, תהיו גמישות, תנו לחדש להיכנס, אל תחשבו שאתם יודעות את המסלול, יש אפשרויות יותר מלהיבות שיכולות להופיע מן הכחול ולשוב אל הכחול, כמאמר בלעז, into the blue and out of the blue. אם אנחנו לא גמישות מספיק לתפוס אותם, לא נתפוס. אז תנו לעצמכם להתלהב, תנו לעצמכם ליהנות, תנו לעצמכם להרגיש צעירות מחדש. יום חמישי הרביעי לחודש, יום שצריך לשים לב בו מהגזמות.
לשים לב שהכל נעשה במידה, במיוחד בתוך מערכות יחסים, במיוחד בערב, לשים לב שהמאהבים והרצונות שלנו לא יוצרים קונפליקטים, שאפשר אולי לדחות קצת את הצרכים האלה ולייצר אווירה יותר נעימה. יכול להיות שזה גם משהו שיופנה אליכם ואתם תצטרכו להתמודד איתו. יום שישי, החמישי לחודש, מרקורי כוכב התקשורת, שוב, בצמוד אל יופיטר, אנחנו נרגיש את זה כבר ביום חמישי. זה זמן מצוין לחתום על חוזים, זה זמן מצוין לעשות עסקאות, זה זמן מצוין להרחיב את המעגלים של ההיכרות שלכם והקשרים שלכם עם הסביבה. זה זמן מצוין לרעיונות חדשים, לתובנות, לתכנון קדימה וכדומה. יום שבת, יום שיכול להיות כיפי, אבל הוא לא בדיוק מאורגן בראש. כלומר, זה לא יום מסודר מבחינה מחשבתית. אל תנסו לעשות בו דברים שדורשים דקדוק ודיוק. יום שבת השישי לחודש. ויום ראשון, השביעי לחודש, אנרגיות של דברים חדשים, של שינוי, אנרגיות מהירות, אנרגיות של האצה, לגלוש על הגל הזה. פחות או יותר מה שהיה לי להגיד לכם הפעם, אנחנו שומרות את זה קצר, שיהיה לנו פורים שמח, ותודה שאתם משתפות, משתפים, מגיבות, מגיבים, זה חושף את הסרטונים האלה ליותר אנשים, שנחיה הרבה ונשגשג, ורק בריאות. קניה פיילר, להתראות.